התחלתי, כן. Hey guys, somebody hear me? Go A. למה אני בלו? אני בדרך כלל ירוק. כן, כן. אל תעשה לי בלוק, אל תעשה לי בלוק. לך אחורה. אני חושב יש אחד מתחת. בוא, רש. one jungle. Nice, one stairs, אחד בסטיירס. היי שיט, 2 מידל. שיט, יש לנו FPS. נייס! וואו, עשה אייס. זה פה יש לנו. אייס, מן. קיצר, אני אומר לך, אם אנחנו מנצחים זהו. כן. אתה יודע, יש גליץ' חדש בסיזי הזה? מה? אני לוחץ F ו-R הרבה פעמים, זה עושה גלגול. וואלה? כן. שנייה, אני מנסה לעשות את זה. טוב, לא עכשיו. אוי, לא. הנה. לרוץ קניתי... וואי, ה-FK בום. קיק זה FK. לא. אוקיי, it's not FK. אחי, הוא עשה לנו את האייס, למה שנעיף אותו? you don't have US. לא הבנתי. Writing to Sorry. Steam support. Okay, what I'm you writing writing? to fucking Valve. Valve? You what do? Yeah, new rank system, they are fucking fuckers. Yeah, I know. I got it too. It sucks. I was fucking MGA. Yeah, me too. I was the MG and I didn't איזה fucking פרו, הוא מלא. and I Now I'm didn't. fucking... Go help him. לא היית יוצא עליו. Left. Come on. Very low HP. Left. Oh my Left. Take the No. key. Right. Left. Green, you want I will report him. I will report. Support. הבנת מה הוא אמר קיצור? מה, לא שמעתי. הוא אמר שהוא שולח בקשה לוואלב, ואתה יודע מה זה? גולד. וואלה? לגולד 2, כן, עכשיו הוא אמר את זה. אני נקרא מצחוק, איזה גבר הוא יוצא. גרין, you still report? Surprise, motherfucker! וואו, behind. צד שמאל. You are short. What the fuck was that? אחד One is במדרגות. coming from our back, guys. From our back. מת. היי, 2 מידל. קונקטור. זה קונקטור, אחי. קונה זה קונקטור. One stairs. גו, פרפר. Go! Oh, what you doing? Nope! Oh my god. טוב, Yeah, you see, we are playing with fucking gold. Yeah. you can't win it. Me too, I was the MG. Left. Take the bomb. Oh my god, they play like a bot. Oh, nice. אתה יודע, לא הרגתי אחי. כן, הרגתי. Green, how much time you are MG? איזה מפגר. יש לי במיד... Do not go me. Don't go mid, purple. Kill him, yellow. כמה הרג אותו. He's rushing purple, nice. Window.
נייס. בואנה, גרין איזה חיה. גרין איזה חיה פשוט. one, right, green behind you. אמא, נייס. שומע, רגע שנייה. Go. פלנט. איפה? ג'אנגל. צד שמאל, ג'אנגל זה צד שמאל. כן. קונקטור. נייס. הנה, קח ביוק, רגע. רגע שנייה. ממש לא אחי, סתם. אני שכחתי כבר איפה. שכחתי, אני רק מתחיל ללמוד. אני אלמד אותך. בוא לרמה. אני חייב לעלות רמה, אתה לא מבין כמה ניצחתי, אתה לא מבין, וזה לא עולה לי. רגע, שנייה. לא, יופי, ביי. Green, איך הוא up? how much time you won and don't rank up? תראה איך הוא מתעצבן, מלא. What? How much you won and don't rank up like me? I don't know, many times. Yeah, I won a lot of time and I don't rank up, even one rank. I only run down. Yeah, me too. It sucks. שד בלו, סורי. אני זה. זה אתה. טוב, זרקתי עליך פייר. כן, אני יודע, אני פה. פגע בך? לא. He doing save, let's kill him. Someone check pala. אני הולך. Okay, kill him. Oops. He's half HP. אוף, מה קרה? רציתי להרוג אותו, אבל לא מצאתי. easy game, easy. חכה שנייה. לא. כן, פשוט חולה על CSGO, ישר שהורדתי אותו, התאהבתי במשחק. מה זה, אחלה משחק. כן. רק שאחרי שאני פרשתי מקומבט, ואז הלכתי לסיר. כל הסקילים שלך זה מקומבט, כאילו, אתה יודע. כן. קומבט ועוד וורוג. כן, זה לא משחק הזה. שט. אומייגאד. שתיים אחרי השני, הבן זונה. שט, green what you did. So, אחד צד ימין. Nope. קונקטור, שתיים. אחד צד ימין. כן, מאחוריך. סיר. הנה הוא כאן. כן. שמע, הוא הולך just wait, they will think you go B. לך תעשה פלנט לעכשיו. Nice. איך שמעת אותו? שמעתי. יש... גברתי איזה קצת, הלך לבודים. לדעתי הוא הולך לעבור לי מישהו. הופה. ניי. זה איזי. איזי פיזי, למון סקוויזי, איזי. יאללה. קח את זה, מתים עכשיו. דזרט איגל. אין לך סקינים, אין לך סקינים. יש לי. יש לי AK אלד ביוט. בכללי לא, אני לא קונה, אני פשוט מרוויח מהקופסאות ואני קונה. גם קניתי פיסטול יפה, יש לי פיסטול יפה, אפי 250. מכיר ולנס? ולנס. עולה קצת, ממש קצת. Money short. איי! שיט! בק! אוי! לא! איזה חרא הוא! אני לא שם לב, פתאום אני מרגיש שאת יורים בי, הרזבתי לא יודעת שזה פתירה. אני אגיד לך מאיפה יבוא לך, מהמרקט, לך שמור מרקט אחי. הנה, אוקיי. one apartment. אוקיי, אפרטמנט. קר. אתה הורג אותו אחי.
הופה, קיבל פלשבנג, זה יעבור. גם אני קיבלתי. לא צפה. הלאה. סנייפר. שם את כל האש ואתם תלכו לגבי. זה ייקח לה רעיון. Nice. שוט יפה, הוא די טוב. וואו, אחלה שוט, נייס. צריך עזרה? עזוב, אני אתן לך. או הנה. איזה שוט חמוד. יאללה, פנוי. פלן, פרפל. קפצתי עליו. נעשה לו בלוק שיהרגו אותו. היי, תודה לפלשבנג. אני בכוון עשיתי לו. נעשה לו עוד אחד, עשיתי כבר 2. יכולה לתת לו נוסקו. אני אומר לך, אני אתן לו נוסקו. איזה לא! אוקיי, מצאתי אותו. איפה? אני ראיתי אתה הולך לשוט בי. כן. He's going to short. He's not even near. איך הוא הגיע לכאן? תן לי. אתה ככה, אתה... לא טוב. תאמין לי, עזוב אותך מסנייפר, לא רוצה סונט. אל תקנה. לא צריך עכשיו סנייפ, צריך... כן, זה לא צריך עכשיו, אני רוצה AK. גולנובה ל-MG, אתה רואה את זה? האם הרבה יותר טוב, הדברים, כאילו, אתה יודע. אתה פשוט רואה את זה. אחי, ברח! אחד בסטרס, סטרס. one underground. green. איפה אתה? אתה עם He's פצצה? in con- בוא אני ארוג אותו. יופה. אתה צריך משהו דרופ? לא. אני די תחום. כן? גם אתה? גם תחום. כן, יש לי 10,000. 8,000, סליחה. תגיד, זה אפשרי להרוויח... לא שכחתי. קראתם. קיבל בן. יפה. טומטם, רק בגלל שהוא יצא. פלשבנג. יפה. הוא עושה רעש כמו דפוק. תודה על הבומב. נו מה? אמא. בבקשה, תתן לי להרוג אלו עם גרנייד. לא משנה, גם טוב. This fucking bulb, man. יס מן. הוא מדבר. Kill that fucking police. אתה רואה? ניגר, אני אומר לך. You are a nigga? Yellow homie. Oh my god, בסטרס. Police coming straight from Stairs. the underground. אוקיי, נינג'ה דיפיוז. הוא ניסה לעשות נינג'ה? לא, אני. אתה יודע איזה קל לעשות פה נינג'ה דיפיוז? כן, יש לך מלא מקום. No, we are not city. We are just team. וולבו? Oh, thank you. Hey, I saw you go... So... the other team wanting to surrender. What a noobs. What a douchebag. Green, you can tell me why you shoot me? Why you shoot I just want to hit you all. Sorry, guys. אוקיי. You welcome. איפה? Apartments. Almost. You still. Next weapon. מה כאילו אתם עושים סייב? Defusing. Yeah, of course. לא מצחיק.
אולי הוא אנדרגאונד, בוא נבוא אליו נייס. There's defuse, nigga. My nigga. מאניג. The other team No, wanting to you're my surrender. nigga. You are my nigga. You are my nigga. No, you are my nigga. No, you are my nigga. You are my nigga. No, you are my nigga. Yes, I am your nigga. יש לו R. Okay, you are my Arr. nigga. מה זה? You are my nigga. You are my nigga. Don't look like man. נימה. מה הם או, סופרים? עמדו להרוג אותי, יעיל לי טילנו בשלוש. כן? כן, אני עדיין לא עליתי! זה בא.